קטן. אבל בכל רם דותן, כמו בבוקר שאנחנו נסים לישון. טלי שלנו. כבר כמה שנים שאנחנו רחוקים, כך שרק לעיתים רחוקות אנחנו מפגשים. אבל הקשר בינינו לא תלוי במקום, גם מעבר לאוקיינוס הם יכולים לעבור אהבה רחוק. ולמרות הפרשי השעות הגדולים יש לנו אינטרסים משותפים. למשל, לפני שבועיים עונת ה-NBA הסתיימה, הייתה עונת משחקים מרתקת ומהנה. דוגמה לשתף שיתופי פעולה, אוקיי? לפני שבועיים עונת המשחקי ה-NBA הסתיימה. הייתה עונת משחקים מרתקת ומהנה. ידענו שאתם בעדיפות עוקבים ואת גלאס ואת קליבלנד מודדים ותומכים. עונה שלמה ניסינו לעשות הכל, למענכם הכל לעשות. אנחנו את גלאס וגם את היריבות. ברוב השנה זה עבר נהדר, אך את העדיפות הסגנו כי כן הייתה משחקה. הייתה גרסה אחרת שזה היה השוחד נגמר. אבל חוץ מזה, ידעו שאלון ורותם היו בעד... הם ניצחו אותנו, אלון ורותם. לא? אני הייתי בשניהם. גם בבנייה שותפות כבר הייתה לנו, אתם ברמת השרון ודוממתם ביונה. אנחנו כבר מזמן את הפרויקט סיימנו ונראים עוד בבית שלנו, ומקווים שגם אתם תסתכלו במראיין שלכם, ושבביקור הבא נוכל לבקור דבר ולהתארח אצלכם. אולי, אפשר גם את שני ביקורים. תקחו את הזמן. תחכו את זה. אם אתם מכירים יותר, זה יהיה עוד ארבעה ביקורים. טוב. טלי, אוהבים אותך מאוד, ומאחרים לך לברק והכושר בטוב, ותהיה לך, ובאמת זאת אומרת, ולכנית. ושלמרות המרחק נצליח לפגש פעמים רבות, לשמור על קשר ולדבר איתו. איזה יופי! איזה יופי. עכשיו? רגע, אני רק...